שאתה אדם בוגר, מתי תפסיק לנסות להתחבר לעולם הדמיון, בקוסה לך לישון ומקורקל תבוח מורל. ילד, אתה יודע את כל התשובות, תפסיק לנסח שאלות מיותרות שוב ושוב, זה בכלל לא חשוב למעשה, העיקר שתעשה משהו עם זה, תקום עם כל הכלים שבנית בפנים במהלך השנים, תלך רגוע, תיכנס אל האור, תתמלא עמוק בפנים כדי לחזור, תקשיבי, הוא צריך אותך נורא, כל כך היה רוצה שכששוב בחזרה אתי לצידו כבר, תכירי אותו בלי מילים, ילד שגבר והחכים, הבור התמלא במים מתוקים, קם עם כל הכלים שבנה בפנים במהלך השנים, הולך רגוע, נכנס אל האור, מתמלא עמוק בפנים כדי לחזור, חיפשת ביקשת לראות סימנים, הכל היה לך כבר בפנים, המשכת לחשוב את אותה מחשבה, מזל שלא עזבת אותה.